התחלנו על... אמרנו שאנחנו נמצאים בנושא שהוא... הנושא הוא דיבור אפקטיבי. זאת אומרת, זה נושא שקשור לא רק לזוג בעל ואישה, חברים, שכנים, עובד מעביד, וכו' וכו'. הורים וילדים. תמיד שאנחנו רוצים לשוחח עם מישהו על איזה נושא, וזה חשוב מאוד בתוך בית, ודאי שבני זוג צריכים לשוחח על כל מיני דברים, על חינוך הילדים, על פרנסה, על יהדות, על רוחניות, על כל מיני דברים. אז הבעיה היא ש... שלפעמים מדברים וכל אחד משדר בגל אחר, בכלל גל אחר. אחד הסיבות זה אמרנו בשיעור לפני שבוע, לפני שבוע שעבר, זה היה שאדם מדבר לקיר לפעמים. אדם בא לשוחח עם הבן זוג בזמן שהוא בכלל לא מוכן לשוחח עכשיו כרגע. הוא עסוק, הוא טרוד, הוא עצוב, הוא מדוכא, או שהוא בשמחה. כרגע הוא לא פנוי לשוחח על הנושא הזה, כגון שהנושא הוא נושא כבד. דרך אגב, גברים לא אוהבים הרבה לשוחח על כל מיני נושאים כבדים. האישה אוהבת לשוחח, כי האישה אוהבת שיתוף. שיתוף, אישה היא מחוברת לזוגיות יותר חזק מגבר, ככה הוא ברא אותה, את האישה. ולכן היא אוהבת לשוחח הרבה, אבל לפעמים יש בעיה הגברים לא אוהבים שמעלים הרבה בעיות. כגבר רואה מרוב שהוא רואה את עצמו אחראי על הבית, והוא אחראי על כל מה שקורה בבית. לפעמים כשאישה משדרת מצוקות שיש לה בבית, אז גבר רואה את זה כהאשמה. גבר חושב שמאשימים אותו, ולכן ישר הוא מפתח מנגנונים של הגנה, או שהוא נכנס מסתגר בתוך עצמו, או שהוא תוקף בחזרה, והיא בכלל לא התכוונה להאשים אותו. בסך הכל אישה אוהבת לשתף, היא רוצה להגיד כמה תשים לב, כמה אני עובד קשה, תשים לב כמה קשה לי, ובסך הכל רוצה לשוחח. אבל הוא לוקח את זה בתור אשמה, ככה הוא משדר, ככה הוא מתחיל להגיש חוסר רגיעה, והוא משדר את זה. ברגע שהם משוחחים גבר על נושא כבד, חוסר רגיעה מבחינה פסיכולוגית, הוא מבין שמאשימים אותו, והוא מתחיל או לתקוף או שהוא מסתגר וכו' וכו'. לכן אמרנו שאדם לפני שבא לשוחח עם מישהו, לא משנה אם זה אשתו או מישהו אחר, קודם כל תוודא שהבן אדם השני מוכן לשוחח איתך עכשיו. הוא פנוי, הוא רגוע, הוא מוכן. אם לא, לא בכוח, לא, אני חייב לדבר. לא, הוא תשמע, תגיד, מתחיל ריב. לא טוב. אפשר מחר, אפשר אחר הצהריים, אפשר אחר כך. יותר טוב, תשיג את המטרה לפחות. אבל אם אתה, תגיד לו, אני חייב, תגיד. אבל בשביל מה אתה מדבר? אתה רוצה להשיג תוצאה. תוצאה לא תשיג מהשיחה הזאת עכשיו. אז בשביל מה לך? זה היה הנושא שדיברנו עליו, שנקרא אל תדבר אל הקיר. תוודא שהבן אדם השני עכשיו כרגע הוא מוכן. הדבר השני, הנושא השני היה, שדיברנו עליו גם כן בשבוע שעבר, זה לא להאשמות של כל מיני מילים. נשתדל, וכשאתם משוחחים על נושאים, לא להכניס מילים חריפות. תוכלים את המילים? לחזור עליהם? אין צורך. אין צורך, אבל אני אחזור בכל זאת. ואין יש מילים כמו, אני עושה חזרה לאלה שלא היו. משוגע, אידיוט, רשע, מפגר, מתעלל, מוזר, סדיס וכו' וכו'. מחשפה, מפלצת, זה כל מיני בלקסיקון. לצערנו, זה קיים, זה קיים, המילים האלה קיימות. בשעת שאדם מוציא כעסים, אדם לא שם לב מה הוא מוציא מהפה שלו. וזה דבר יכול להרוס, אפילו שיחה הכי טובה והכי מועילה יכולה להרס במילה אחת כזאת. הנושא של היום, הכלל השלישי, אל תתקיפו. אני לא התכוונתי להתקיף. אז אני אתן לכם את המפתח, המפתח הוא כך. המפתח הוא כך. מתי זה התקפה, מתי זה לא התקפה. אם אתה מתחיל באת, או היא מתחילה אתה, זה כבר התקפה. זה כבר התקפה. רגע שאמרת את, התקפת. אז בוא דוד, אנחנו? רק שנייה, אני אגיד לזה. בוא נגיע לזה ונגיע לזה. אז קודם כל, כשאתה שומע את המילה את, את אתמול בגללך, את עשית אתמול כך וכך וכך, אני בגלל זה הרגשתי עצוב, לא הייתי שמח, זה הרס לי את היום, לא יכלתי להיות שמח באירוע, ואת... את זה התקפה. אותו בראשה שאומרת אתה, אתה זה התקפה. במקום זה, ובדרך כלל כשבן אדם מותקף, אז זה הדבר הכי מנגנון בסיסי שבורא עולם ברא אצל האדם. האדם שמותקף קודם כל הוא מתגונן, דבר ראשון. בוא נגיד, אם הוא לא התקפי, אז זה כבר דבר טוב. אבל עצם העובדה שהוא מתגונן, הוא כבר לא מקבל את מה שאתה רוצה להגיד לו. כי הוא מתגונן, הוא בהגנה עכשיו, מגננה מה שאומרים. אז הדבר ראשון, אתה אל תתקוף. אבל אני לא התכוונתי להתקפה, נכון, אבל המילה את או אתה זה תקיפה. ככה מפרש את זה, זה שעומד מולך, לא משנה מי זה. אז מה אנחנו נעשה? אני, דבר על עצמך, תגיד מה אתה הרגשת
עקב מה שקרה אתמול. עקב מה ש... דוגמה, היא בישלה אוכל ולא היה לסביעות רצונך. במקום להגיד, את בישלת אוכל לא טוב, לא טעים וזה, אפשר להגיד, אני אתמול, אתמול הייתי רעב, אחרי, לא אכלתי את האוכל אתמול, אני לא הרגשתי טוב אתמול, לא אכלתי טוב ולא הלך לישון רעב. מה, לא אכלת? לא, האוכל לא היה לטעמי. לא, את לא בסדר. אני מדבר, כרגע למעשה, זה אותו דבר. יוצא אותו דבר למעשה, נכון? רגע שהוא אומר שהייתה, היה בעיה עם האוכל, שהוא בגלל זה הלך רעב, הוא אומר, אכלתי בסוף במסעדה, וכו' וכו'. זה כבר איזה דבר שזה בטח, לאישה, בטח זה בעיה רצינית אצל אישה. כי בישול אצל אישה זה דבר נורמלי, וזה אחד הדברים שאישה אוהבת לקבל קומפלימנטים, זה על הבישול שלה. וברגע שאמרת לה שיש בעיה עם האוכל, ודאי שזה כבר התקפה. אבל אם אתה רוצה לרקח את זה, יש בעיה, וחייבים לשוחח על האוכל של האישה, על הבישול שלה, אז במקום להגיד, את, תגיד, אני מה הרגשתי? אני הרגשתי לא טוב, אני לא אכלתי את האוכל, אני הרגשתי מלוח מדי וכו' וכו'. אם אתה מוכרח להגיד, אם זה, יש אנשים שלא מוכרחים, לא, הם לא הצדיקים שאוכלו אוכל עם נף לפנים. העיקר לא לבייש, כמו שהיה אותו אדמור, ששמו לו נף, הוא אכל, והוא גמר את כל הקוגל, כל היטריות, הכל הוא אכל, תביאו עוד. מה תביאו עוד? האדמור אוכל ביס אחד ומחלק לכולם. הוא לא רוצה לבייש את האחרים, את מי שבישל את האוכל הזה, אז הוא אכל לבד. שלא יבינו האחרים שהיה פה נף לפנים, במקום שמן שמו נף. הוא לא רוצה שירגישו, אז הוא אכל את הכל. ומה נתן הרגשה לכולם? מה יגידו כולם עכשיו? האדמור הזה רעפתן, זללן, סובה, ולא חילק לאף אחד, אבל הוא היה עדיף, מוטב לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. כל זה למה עשה? לא לבייש את זה שבישל. אבל אנחנו לא בדרגות כאלה לפעמים בבית. אז מי שלא בדרגה כזאת, הוא מוכרח לשוחח על האוכל, אין ברירה. אבל נכון שזה ודאי שזה יפגע באישה. אבל אם תעשה את זה כמה שאתה יכול לעדן את זה, הרי מה המטרה שלך? אתה רוצה להשיג תוצאה, שמחר האוכל יהיה יותר טוב, מחר היא תשתפר, אבל אם תתקוף, היא לא תשתפר. אז לכן תגיד, אני לא יודע מה אשמה בך, אולי את לא אשמה, אולי אני מפונק, אולי אני לא מסוגל, אולי אני הבעייתי, אבל אני בא... אישה רוצה שבעלה יהיה מרוצה מהאוכל שלה. אם אתה מעדכן אותה בצורה יפה, אתה מסביר את הרגשות שלך, מה אתה מרגיש, ולא מה אתה תוקף, אז זה אחרת לגמרי. הדוגמה שהוא נוקט כאן בספר, אנחנו נסיים בזה, הדוגמה שהוא נוקט כאן זה, אישה רוצה נגיד, רוצה יש להם ילדים נשואים כבר, והאישה אוהבת מאוד מאוד לעזור לילדים הנשואים בכסף. אוהבת לתת, היא עובדת, עובד, לא משנה, היא אוהבת לזרוק כסף על הנכדים, על הילדים, הכל. והוא מסכן, הוא זה אוכל אותו, כי הוא למעשה הוא זה שעבד קשה, ויכול להיות מאוד שהבן אדם הוא לא חשב שלא מרע לב או קמצן. יש אנשים שעברו בקטנות או בילדות כל מיני מצבים של עוני ומצבים כלכליים קשים. האנשים האלה לפעמים, לא דווקא, זה לא נובע תמיד בקמצנות, לפעמים הרגישו, מעריכים את הכסף, בגלל שעבדו קשה וסבלו המון בכסף, והרגישו את הרעב ואת העוני ואת המחסור של הכסף, מינוס בבנק, זה נהיה לו כבר טראומה מהמינוסים, עד שהוא יצא מזה. עכשיו הוא קשה לו לתת, לפזר כסף, אפילו לילדים שלו הניסויים, קשה לו מאוד לבן אדם הזה. קשה לו בנוכל. כן, אז הוא קשה לו, והאשתו רוצה לתת. אז אם תבוא אליו, תגיד, אתה לא נותן, אתה קמצן, אתה ככה. קודם כל היא צריכה לשאול רב, במותה מעשית. כן, מדי צריכה לשאול רב, אנחנו יודעים עכשיו, היא רוצה לשוחח עם בעלה. היא רוצה להגיע איתו להסכמה, היא לא עושה בלי לשאול עם בעלה. היא רוצה לתת, והיא כל הזמן הוא מתנגד, היא אישה שעושה רצון השם, היא לא מפקרת כסף בלי רשות בעלה. ודאי, מדברים על אישה כזאת, זו הדוגמה שמובאה בספר. אבל מה? היא רוצה לתת, אבל היא לא יכולה לתת כי בעלה מתנגד. אז אם היא תגיד לו, אתה קמצן, אתה אנוכי, אתה אגוצנטרי, אתה אגואיסט וכו' וכו', אז היא באה לזה, במקום זה, אם היא תגיד לו, במקום להגיד לו את כל ההתקפות האלה, אתה, היא תגיד לו, תראה, אני מאוד אוהבת לעזור לילדים, אני מאוד, כואב לי שאני לא יכולה לעזור להם, אני רוצה, בוא נחשוב ביחד איך אנחנו יכולים לעזור להם. והוא מתנגד, עולים סוח אחד, פעם, פעמיים, לא חייב להיות שבשיחה הראשונה היא תשיג את התוצאה. עצם העובדה שהוא ישב, ברגע שהיא לא התקיפה, והיא ישבה, והייתה מוכנה, והוא היה מוכן לשבת ולשמוע, והוא לא תקף, אז הוא כבר התרכך, אפילו שאת התוצאה לא השיגו. עוד שיחה, ועוד שיחה, ועוד שיחה, אחרי כמה פעמים, בוא נגיד, הגיעו לזה פשרה, היא רצה לתת כל חודש 500, ייתנו במקום זה 200, 300, הנה כבר תוצאה, מה שאין כן לפני זה, שאם הייתה באה בהתקפה, גם שקל לא הייתה מקבלת, כן? אפשר להתקדם, אפשר להגיע לזה עמק השווה, ברגע שהם שוחחים, אבל החשוב זה שתמיד אם אתה רוצה, גם בפני האנשים אחרים, זה לא רק בעל וישה, תביע את הרגש שלך, את הכאב שלך, במקום להגיד לשני שאתה לא בסדר, ואתה, תוציא מה, כשהם שוחחים מישהו, תוציא מהלכסיקון את המילה, אתה, את, תגיד, אני,
אני פה מרגיש כאב, אני מרגיש בעיה, אני לא מרגיש לא טוב, ואז ממילא יש סיכוי גדול שהשני ייפתח וישוחח איתך. אנחנו רק בכלל השלישי, בעזרת השם בשבוע הבא, הכלל הרביעי לשיחה נכונה, שיחה אפקטיבית. כל טוב.